לרדת לפוליטיקה המקומית של רעננה, היא לא מעניינת אותי. לצערי הפוליטיקה המקומית הגיעה לכאן. זה לא נכון. אני לא מבינה, אני חוקרת של התוכנית, אני לא חוקרת של דברים שקורים בתוך עיריית רעננה. אני אגיע לנקודה, אני תכף אגיע לנקודה מדוע אני כן חשוב להעלות את זה, מדוע חשוב שגם החוקרת... אני גם לא אגיב על זה. אני מבקש לסיים. ולא יתקיים דיון בוועדה המקומית, ולא יתקיים ההצבעה. יודע שהסיבה שמה נסיים היא הסיבה שמייצגת את הפוליטיקה. ואין בינה לבין עמדת הציבור, הרענני. בבקשה. אני כבר מסיים. כדאי. כי אני מאבדת סבלנות בעניין הזה. אני חושבת שזה לא בסדר שבכלל מעלה את זה כאן. בסעיף 3. החוקרת גברתי לא הופעה אני אומרת את זה פעם חמישית, זה לא עניין שלי. תריבו ברעננה, תשחטו אחת את שלי, זה לא משהו שאני יכולה לתת לו יד או לא לתת לו יד. אני מסכים לחלוטין שזה לא עניין שלה, הדבר היחידי שזה כן עניין שלה. אז זה לא עניין לא זה מספיק, די. הדבר היחידי שבעיניי כן עניין שלה, היא עצם העובדה ש... החוק מאפשר למהנדס עיר להגיש השגה או התנגדות בנפרד מהעירייה, זה מה שאותה. אני ער לזה, אני רק מבקש לסיים שקולו של הציבור, עצם זה שהושתקה הוועדה המקומית, הושתק כאן בוועדה. עורך דין יוסף, תודה רבה, אני לא רוצה לשמוע יותר. סיימתי. תודה לאל.